לומבו. מיוזיק, טכנולוגי, פאן. בסרטון הקרוב נראה לכם איך לבקש מספר העברת רישיון מ-Native Instruments למקרה שתרצו למכור את המוצר שלכם יחד עם הרישיון שלו. כדי להעביר רישיון תוכנה יחד עם מוצר שאתם מוכרים, יש צורך במספר העברת רישיון, License Transfer ID, כך שמי שקונה את המוצר מכם יוכל לעשות שימוש מלא בתוכנה שמגיעה עם המכשיר. אם קניתם מוצר יד שנייה של Native Instruments, קיבלתם מהמוכר מספר העברת רישיון ואתם רוצים להעביר אותו על שמכם, דלגו לחלק האחרון בסרטון הזה. כדי להגיש בקשת העברת רישיון, ייכנסו לאתר של Native Instruments, הקליקו על האייקון של היוזר בפינה הימנית העליונה, ובחרו באפשרות My Account. עכשיו התחברו לחשבון שלכם עם שם המשתמש שלכם והסיסמה. אחרי שהתחברתם, הקליקו על אפשרות License Transfer. אם האפשרות מוסתרת, לחצו על כפתור More, ואז באפשרות License Transfer. בחלק העליון קראו את האינפורמציה על תהליך העברה, דפדפו למטה, ואז בחרו באפשרות Transfer License. בדף העברת הרישיון תמצאו את רשימת המוצרים שרשומים על החשבון הזה ושניתן להעביר אותם. סמנו את המוצר או המוצרים שאתם רוצים להעביר, קראו את התנאים החוקיים של החברה מעל הרשימה, ואז לחצו על הכפתור Review and Confirm the Transfer. בדף הבא קראו את האינפורמציה החשובה ואת התנאים, ואם אתם מסכימים, סמנו את התיבה בתחתית, ואז על כפתור Send Transfer Request to NI. בדף שאחריו תקבלו אישור שהבקשה שלכם נקלטה. שימו לב שהמערכת תייצר לכם מספר ייחודי למוצר שבחרתם להעביר, ואם אתם מתכוונים למכור מספר מוצרים לאנשים שונים, תצטרכו לעשות את התהליך בנפרד לכל מוצר. אם התחלתם את התהליך וייצרתם מספר העברת רישיון אבל אתם רוצים לבטל אותו, תוכלו לעשות את זה כל עוד לא העברתם את המספר למישהו אחר. בחרו בדף ה-License Transfer מתוך דף החשבון שלכם, ואז באפשרות See Licenses in Transfer. בדף הבא, לחצו על האפשרות Cancel the Transfer למוצר שאותו החלטתם שאתם לא רוצים למכור. לאחר מכן תקבלו אישור שהעברה בוטלה. חשוב לציין שניתן לבטל העברה כל עוד היא לא הושלמה ולא הועברה לקונה אחר. אחרי שהגשתם בקשת העברת רישיון והיא טופלה, תקבלו מייל אישור עם המספר, ואת המספר הזה תעבירו לקונה שיוסיף את המספר לחשבון שלו ויעביר את המוצר על שמו. שוב נדגיש שברגע שהעברתם את המספר לקונה והוא רשם אותו על שמו, המוצר כבר שלו ולא תוכלו לבטל את העברה. אם קניתם ממישהו מוצר תוכנה או חומרה ואתם רוצים להעביר את המוצר בשלמותו לחשבון שלכם, בקשו מהמוכר להעביר לכם את ה-License Transfer ID, מספר העברת הרישיון. אם הוא לא יודע איך לעשות זאת, דלגו לתחילת הסרטון הזה. שימו לב שאם רכשתם מוצר חומרה ולא העבירו לכם את הרישיון, לא תוכלו ליהנות מהתוכנה הנלווית לחומרה שלכם, ולכן חשוב מאוד שתשלימו את העברת הרישיונות בצורה הנכונה. ייכנסו לאתר של Native Instruments והתחברו לחשבון שלכם דרך My Account. אם אין לכם עדיין חשבון באתר, צרו אחד חדש והתחברו אליו עם המייל והסיסמה שלכם. אחרי שהתחברתם, הקליקו על License Transfer. אם האפשרות לא מופיעה, לחצו על כפתור More ואז על License Transfer. קראו את האינפורמציה לגבי תהליך העברה ואז תגללו למטה ובחרו ב-Import to My Account. במסך הבא, הכניסו את מספר העברת הרישיון שקיבלתם ממי שמכר לכם, סמנו את אפשרות אני לא רובוט, ואז על כפתור Import Now to My Account. במסך הבא תקבלו אישור שיבוא הרישיון הושלם בהצלחה, מה שאומר שמרגע זה המוצר רשום על שמכם ושייך לכם. עכשיו תוכלו לפתוח את תוכנת Native Access והתחברו לחשבון שלכם, ושם, תחת לשונית Not Installed, תוכלו למצוא את המוצר שקניתם. אם אתם לא יודעים איך לעשות שימוש בתוכנת Native Access, צפו בסרטון שלנו על תהליך הרשמת מוצר של Native Instruments. אני מקווה מאוד שהסרטון הזה עזר לכם. עד הפעם הבאה, להתראות.